אני לא רוצה את הדבר, אני רוצה את התחושה, תצמד לי 24 שעות. ברור, עכשיו אני נצמד לזה, ואני אומר, אתה יודע מה, אני מרגיש יותר טוב מזה. אבל אפילו ברמה... אני אומר שאני סתם פה, אני מחפש תחושות. אני בן אדם של תחושות, אני גם רוצה להרגיש. למה תחושות ומחשבות לא שווה לעני? כי בהגדרה שלו זה לא אני. אין עוד אמה זה אני בכלל. רגע, תעצור. אצלי. רגע. רגע, הוא אומר למה תחושות ומחשבות לא שווה לעני. אם הוא יהיה במחשבה, זה לא אני, זה תחושות ומחשבות, זה לא אני, זה תחושות ומחשבות. אם הוא יגיע לזה בשלמות, אז כשהוא יגיד אני, הוא יתכוון לתחושות ולמחשבות עצמם. הבנת? ואז הוא ישאל את עצמו, אני זה תחושות ומחשבות עצמם, ומי מניע אותי כתחושות ומחשבות? אז הוא יגיע לקיום, הנה, הקיום. הקיום. אז נגיד לו, תצמד ל-24 שעות שכל זה, מה שמניע אותי זה הקיום, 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 הקיום. ואז הוא יגיד אני, מה הוא יתכוון? הקיום. יפה. מה זה? מה אני לא כלום? אז נגמר ואני ואני ואני, נגמר האגו. מסקנה, תצמד לאמת שלך. מה זאת אומרת תצמד לאמת שלך? זה אומר, יש לך אמת, צמד אליה, לאמת שלך, לא לאמת שלי. תצמד לאמת שלך לסוף, בסוף תגיע לאמת שלנו. כל אמת שלך, תגיע לכלום. שזה האמת המוחלטת, אתה לא יכול להתווכח על זה, כי לא אמרתי שום דבר, אין מה להתווכח. קיבלת תשובה, בוא נראה מה קיבלת, נכון? כי זה מה שיפה, לא? יותר נחמד, שבסוף היינו מגיעים לאותו מסקנה, לא בטוח שבסוף היינו מגיעים למסקנות אחר. אבל אני מסתכל על משהו אחר. חכה, חכה. אתה לא מפריע לי. אתה לא מפריע לך, כל הזמן מפריע לך. לא, פשוט תרסים. כמו שאתה גדול מי. מה הבנת? אני הבנתי, עכשיו אתה כאילו... שאני כאילו לוקח כאילו בתור אמת שכאילו אני מופעל על ידי המחשבות והרגשות של התחושות שלי. אז אני ביום יום צריך לראות שהרגשות מהמחשבות שלי מופעילות אותי. כל דבר שאני עושה, בין איזה מחשבה, לתחושה, למה, איך, מה. אחר כך שאני אבין שזה אני. כאילו המחשבות, וזה להגיד שזה אני. שזה בכלל אני. כן, שזה אני. ואז מה מפעיל את האני? את העני כמחשבות ומחשבות המציאות המציאות ואז תגיד בסוף אני המציאות בכלל מה זאת אומרת זה אני ואז מה מפעיל אותי כמציאות כלום ואז מה מפעיל אותי כלום זה אני המציאות ואז הרעיון הוא שזה כאילו אתה כאילו מוחק את עצמך כי זה כאילו אני כבר זה לא זה זה פנימי פנימי וזה משנה את החוויה בעצם זה משנה את החוויה יש את ההפרדה בין אני לחוויות זה משנה את החוויה ואם אני הולך עם זה חזק עמוק בכל הכוח עד כמה שאפשר אז אתה מגיע לשום מקום פינת לא פינת כלום ההבנה האינטלקטואלית רגע, הוא שאל שאלה רגע, יש פה תופעה אלטימית תופעה אלטימית מה בדיוק משנה את החוויה אם אתה מבין מי אתה אז אתה חווה את אותו דבר במקום אחר. הפעם שנתנו לך מכה ליד, אמרת, איך דופקים אותי? עכשיו אתה אומר, לא, זה אני עושה את זה. זה אותו דבר, אבל במקום אחר. זה כמו אם אתה במים בסרט, או אתה שחקן בסרט. עכשיו, אליאל, עכשיו אני מצליח להבין שפעם אמרת שבאמת, אני מדבר בצינות עכשיו, שמשוגעים יותר קל לקלוט את זה, עכשיו אני קולט את הפואנטה. עכשיו, למשוגעים יותר קל לקלוט את זה. לא, הבנתי שזה דפוק, אבל למשוגעים, למשוגעים יותר קל לקלוט את זה, אבל מצד שני יותר קשה להם לקלוט דברים אחרים. נכון, אבל... אז מה זה עזר? זה לא עזר שום דבר. זה עזר להם. אני מעדיף לקלוט את זה. הכי טוב, הכי טוב. זה לא משוגע עד הסוף, אז אתה לא צריך לקלוט שום דבר. בכלל לא התחילה השאלה, בכלל לא צריך לקלוט. או שתהיה חכם מספיק גדול, שאז אתה קולט הכל וגם אז אתך שום שאלה. או שתהיה חכם הכל תגלות הכל, או שתהיה משוגע. או שתהיה משוגע שלא תגלות שום דבר. אבל אם אתה באמצע... זה הבעיה. אז אם אתה חכם אבל לא עד הסוף, אז יש דברים שאתה לא מבין. ואם אתה משוגע ולא עד הסוף, אז גם יש דברים שאתה לא מבין. לכן נדפקת. אתה צריך או חכם עד הסוף, או משוגע. אתה יודע, הכי טוב פה שעד שנגיע לעצב, אני צריך להתחיל מהלך עוד פעם. מדהים. סובר. תשובה. לא משנה, תשובה, כן, קיים, רוצה סובל. שלנו.